אני מבקש לסגור את הדלת. אנחנו שמענו עד עכשיו דיונים, סליחה, אפשר לשבת, תודה. מקווה שהכל נרגע, כולם נרגעו, מהוויכוחים, יופי. שום אוויר, אני לא רוצה להגיד לשתות מים, כמו שאמר פעם מישהו בהזדמנות אחרת, אז אני אגיד לשאוף אוויר. מים אחר כך תשתו בחוץ, בהפסקה. שמענו בשעות הבוקר באמת את הנושא של אוסלו מהיבט המדיני שלו. גם אנשים שדיברו על מה קרה מאז מבחינת המסע ומתן המדיני, התהליך המדיני. ושמענו עכשיו, אני חושב, מושב מאוד מעניין ומרתק, עם דעות שונות לגבי המסע ומתן הנוכחי. אבל לפחות מדינת ישראל, אני לא רוצה לדבר על הצד השני, אני לא מומחה אליו, יכול להיות שגם מדינת ישראל בוודאי היא מדינה דמוקרטית, בעלת חברה אזרחית מפותחת מאוד, פלורליסטית, ולכן ברור שמדינה כזאת יש משקל רב, לא אגיד אולי בלעדי, יש משקל רב מאוד לאותה חברה אזרחית ולדת הקהל, ולעמדות של הציבור כגורם משפיע על ההנהגה המדינית, על אלו שמנהלים את המסע ומתן. אז זה כמו הוויכוח מה קדם, הביצה התרנגולת, ויש ויכוח ידוע, האם המנהיגות משפיעה על דעת הקהל, או דעת הקהל משפיעה על המנהיגות. ואני חושב שיסכימו אותי במיוחד תמר, שהוא אחד המומחות הגדולים בזה בארץ, אבל אני לא חושב שהרבה מחלוקת, שיש פה השפעה הדדית. אין ספק שמנהיגות חזקה, קריזמטית, יש לנו הרבה דוגמאות כאלו. אולי אוסלו זה דוגמה הכי טובה. לא ברור אם מישהו אחר, חוץ מיצחק רבין, זכרונו לברכה, היה יכול במרכאות כפולות למכור לציבור את הסכם אוסלו, אשר בשעתו בוודאי, לפי רוב הנתונים שאני מכיר, נהנה מתמיכה של הציבור. כלומר, היה פה דברים שבעצם נוגדו למה שהיה מקובל. היה מקובל שלא מדברים עם אש"ף, היה מקובל שמדינה פלסטינית זה דבר שהוא אסור וכו' וכו', בקונסנזוס רחב מאוד, ויש לזה גם נתונים שמוכיחים את זה, ובא מנהיג, הוא בעצם כמעט הפך את הקרה על פיה, והצליח במידה רבה עקב מנהיגותו, עקב היוקרה שלו, במיוחד כמר ביטחון וכו', לשכנע את הציבור. יש דוגמאות אחרות. אפשר להביא גם, דיברו קודם על העניין של עד הגרגיר האחרון בסיני, אז זה גם מנחם בגין לא בטוח, מישהו אחר היה יכול את הסכם הזה להעביר כפי שהוא העביר אותו ברוב גדול, בכנסת מלי 85 קולות, 85 קולות. ושתי המפלגות אגב שתומכו בהסכם השלום ממצרים, הליכוד והמערך, שעמדו לבחירות אחרי זה, בטרם בוצע, אבל אחרי שהסכם נחתם ונסגר וכו' וכו', קיבלו יחד 96 מנדטים. הימים הטובים האלו ששתי מפלגות גדולות ריכזו 96 מנדטים, לצערנו כבר מזמן אנחנו לא רואים את זה ומשלמים את המחיר, אבל זה היה המצב אז. אז לכן ברור שהמנהיגות יכולה להשפיע ויכולה להשפיע במידה רבה. אבל יחד עם זאת אין ספק, אני חוזר ואומר, בוודאי במדינה דמוקרטית, כנראה שלא רק במדינות דמוקרטיות, אבל אנחנו מדינה דמוקרטית, לא צריך לדאוג לצורות משטר אחרות. אז המנהיגות מושפעת הרבה מדעת הקהל. מי יותר, מי פחות, אבל הוזכר פה הנושא הזה, ישראל הראל אמר בסוף דבריו, אני עוד פעם לא יכול להשאיר בדיוק, אבל זה פחות יותר מה שמקובל, שהיה רגע מסוים ש... ברק אולי היה מוכן להסכים לאיזה ויתור על הריבונות בהר הבית, ואכן חזר בו עקב תפיסתו, עוד פעם, נכון, לא נכון, אבל כתפיסתו, שזה דבר שהוא לא יכול היה, לא יוכל להעביר אותו בדעת הקהל הישראלית. לפני שנבוא על הנועמים, יש לנו פה נועמים שדברו בשני הנושאים בעצם, השפעת דעת הקהל אצלנו, ושנסתכל גם על הצד השני, שזה לא פחות חשוב, שאתה מנהל מסע ומתן, צריכים לנסות להבין את הצד השני, מה קורה אצלו, מה קורה אצלו. אז אני רוצה רק לומר, אנחנו פה ב-INSS, במכון לחקר הביטחון לאומי,
לנו יש פרויקט גדול שמתקיים מזה מעל 25 שנה, בעצם מ-87, שנקרא National Security and Public Opinion, הביטחון הלאומי ודעת הקהל, ואנחנו באופן שוטף, מעל 20 פעם כבר עושים מחקרי דעת קהל העומק, ופסמנו זה הרבה והרבה מסקרים, אחרון רק לפני כמה חודשים, שאנחנו מנסים לבדוק מגמות בעומק ושינויים בתפיסת הציבור בישראל על על הנושאים השונים, איך תפיסתו ומה עמדתו בנושאים האלו, ואלו באמת דברים מאוד חשובים. ולבסוף, על מנת להדגיש את חשיבות העניין, רק לפני כמה חודשיים, שלושה, היה דיון שלם פה בארץ על הנושא של משאל עם, אז זה לא נושא כרגע שעומד על הסדר היום, אבל מן הראוי לדעת כמה דברים, וזה קשור כמובן לחברה האזרחית ותהליך המדיני. למה עתיד התהליך המדיני בכל מקרה בסופו של דבר יהיה קשור לאותה חברה האזרחית? כיום קיים חוק, ספר החוקים של מדינת ישראל, שמחייב משאל עם במקרה ויהיה ויתור על שטח ריבוני ישראלי. זה כמובן לא חל על יהודה ושומרון, זה כן חל על רמת הגולן, וזה כן חל על ירושלים בכללותה, כולל מזרח ירושלים. הממשלה הציעה לכנסת, זה עבר בקריאה ראשונה ביום האחרון של המושב, ואני מניח שזה יעבור בקריאה שנייה או שלישית, להפוך את החוק הזה כחוק יסוד, מסיבות משפטיות לא חשוב, אבל חוק יסוד כמובן נותן לו שריון גדול מאוד לחוק הזה. וראש הממשלה הביע את דעתו שאף הפי שבנוסחו הנוכחי החוק לא מחייב משאלם על הסדי הקבע ביהודה ושומרון, כל עוד ירושלים לא כלול בה, קשה אולי להניח שיכול להיות הסדי כזה, בוא נגיד תיאורטית, הוא בכל מקרה יביא את זה למשאלם. ואני יכול רק להוסיף, ובזה אני אסיים בדברי ההקדמה ואביר את רשות הדיבור לשתי הדוברות הרציניות שיש לנו, ב-1973 אחרי מלחמת יום הכיפורים, שרק אתמול קיימנו פה המכון שלנו כנס גדול 40 שנה למלחמת יום הכיפורים, שהיה מרתק, אנשים שהופיעו פה, דברים שאני אפילו לא ידעתי ודי למדתי את הנושא הזה, כולל שקראתי את כל דוח ועדת אגרנט, על כל חלקיו. ויש לנו בשישי באוקטובר עוד כנס על זה, אחרי מלחמת יום הכיפורים, היו בחירות, ב-31 בדצמבר נדמה לי, וגולדה מאיר הייתה לה מאוד קשה להקים ממשלה, ובמבדל הייתה יצאת חבר הכנסת מטעם המבדל, והייתה מחלוקת קשה, היו ציבור, שאני הייתי בתוכם, התנגדו להצטרפות לממשלה בלי ממשלת אחדות לאומית, כמו שהיה לפני מלחמת ששת הימים. ואז הגיע יוסי שריד ונפגש איתי ועם חברי זכרונו לברכה זבולון עמר, ואמר, אני מוסמך להציע לכם, הוא אמנם הציע בשם פנחס ספיר, אבל זה כמו בשם גולדה מאיר, זה היה אותו דבר, שהוא ניהל את המסע ומתן, מי שזוכר. אני מוכן להציע לכם הצעה שתוכלו לקבל, ראש הממשלה מוכנה להסכים, שלא תהיה נסיגה ביהודה ושומרון, אלא לאחר הכרעת העם. אז אתם יכולים להיות רגועים, מה אתם דואגים, הדבר, תוכלו להיאבק בציבור. ואכן, בסופו של דבר, הדבר הזה הופיע בהסכם הקואליציוני, ואומרים לי שמה זה הופיע בהרבה הסכמים קואליציוניים האחרונים. אני לא יודע אם זה הופיע בהסכם הקואליציוני האחרון, אבל זה בהחלט הופיע. ואני רוצה להגיד שאחרי שהגענו להסכם הקואליציוני, ואמרנו שאנחנו בסדר, אנחנו רואים את זה כדבר גדול, אמרנו גולדה מאיר, זיכרונו לברכה, במילים האלו. דעו לכם, אתם אמנם רושמים את זה כהישג פוליטי שלכם, תרשמו את זה, זה לא אכפת לי. אבל דעו לכם שאני, והיא דיברה את זה מאוד בשכנוע, ואני חושב מאוד בכנות, אני לעולם לא חשבתי אחרת. לעולם לא חשבתי שאם אני אביא להסכם שמדובר בנסיגה רבתית ביהודה ושומרון, הייתי מביא את זה להכרעת העם, אבל היא אמרה לנו מהאצבע שלה, אבל הכרעת העם לא אומר מן ההכרח משאל עם, או משאל עם או בחירות חדשות. והכוונה שלה הייתה ברורה. בעצם היא אמרה, אם יהיה לי הסכם כזה, אני אלך לזה לבחירות, וזה בשבילי תהיה הכרעת העם. ככה, אבל היום, כפי שמעתי, החוק מחייב, ולכן הנושא הזה, אז אנחנו הזמנו פה שני אנשים, קודם כל את פרופסור תמר הרמן, שאני מכיר, מניח מוכר לרוב האנשים, לא לכולם, אנחנו, יש לנו חברות וידידות ארוכת שנים. תמר הרמן היא אחת הבולטות בכל התחום של דעת קהל במדינת ישראל.
מפרסמת מזה שנים את מה שנקרא מדד השלום, אני לפחות קורא אותו ביון רב ברגע הוא יוצא, ומנסה גם לשים את האצבעות כל הזמן על הדופק. ואני חושב שאין הרבה אנשים בארץ שיש להם ידע כמוה, ובאמת הבנה עמוקה של הדופק הישראלי, ויודעת גם לזהות מהר מאוד לשינויים. תמר בודקת את הנושא הזה מ-1994, שנה לאחר שנחתם הסכם אוסלו בוושינגטון, ולכן יהיה מאוד מרתק לשמוע אותה, ותדבר לנו עכשיו על השפעת דעת הקהל, איך הוא התקדם, איך הוא השתנה באותם 20 שנה, ובעיקר איך הוא עומד היום. תמר, בבקשה.